ערב טוב, ערב טוב לכולם. אנחנו כאן ברדיו גולי ישראל 106.5 FM, 94 FM ו-89.3 FM כאן בגבעת זאב, הרדיו המקסים הזה שקוראים לו רדיו גולי ישראל. איתנו מיכאל אנקרמן היום. שלומך מיכאל? הכל בסדר? שוכח שנשמע בשורות טובות. אנחנו כאן באולפן באקטואליה יהודית לערב שבת פרשת ויחי תשפ"ד, ונהיה פה עם מורן ורבנו אב שמואל אליהו רב הראש לעיר צפת, בעוד תוכנית של אקטואליה יהודית כאן ברדיו גלי ישראל. כאן אבי ברמן איתכם באולפן, ואנחנו בוא נתחיל עם זה שאנחנו ערב טוב למורן ורבנו אב שמואל. שלום הרב. שלום שלום. מה שלום הרב? מיכאל אמר לי עכשיו לפני השידור, אדם צריך לרקוד לפחות שעה אחת ביום. קיבלתי את העצה. אנחנו במיוחד בתקופה הזאת ממש צריכים להתחזק, להסתכל על הטוב, לראות בטוב השם בארץ חיים. ממש, אנחנו ברוך השם זוכים להקות את אויבינו שוק על ירך, ויש לפעמים רגעים שבהם אנחנו נכנסים לעצבות, ובצדק, אתה שומע, חייל הזה נהרג, חייל ההוא נהרג, הלב... הלוואי ורק היה זה וזה. לצערנו, אנחנו מקבלים אותם בצרורות, הרב. כן. והלב נשבר. אבל אנחנו צריכים, כמו ששמעתי כמה פעמים אנשים אומרים, עם ישראל חי, עם ישראל מתגבר, עם ישראל מתחזק, לתת לו כוח, צריך להסתכל על הגבורה המיוחדת שיש לעם ישראל בתקופה הזאת. זה מה, על זה צריך לדבר, על זה צריך, שם צריך להסתכל. אומרים לך, כוס מלאה זה הרבה יותר. להסתכל על הזכות שעם ישראל יוצא למלחמה, וזה על כל המסירות נפש, על כל הגבורה, על כל העוצמה, זה צריך להסתכל. שם צריכות העיניים שלנו מופנות לכיוון הזה. האמת היא שאתה מצפה שהראשונים שישברו זה אלה שממש רואים את העבודות בשטח, אלה שנלחמים, אלה שלידם נופלים החיילים, החברים הכי טובים שלהם. אתה מצפה שהם יקבלו חולשה, אבל אתה רואה בדיוק הפוך. אתה רואה שזה לא העם מחזק את החיילים, זה החיילים מחזקים את העם. לחלוטין, אחי, לחלוטין לגמרי. לא, שם לא מחזק את החיילים, ברוך השם, אנחנו עושים עבודה טובה. אבל אתה רואה כמות החוזקה וכמות העוצמות שיוצאים מהחיילים, זה לא, זה מדהים. ממש כמו שאמרת, ממש לגמרי. עוצמות שאין להם אח ורע. ממש אתה רואה, השם אלוהיך מתהלך בקרב מחניך, אתה מרגיש את השכינה שבתוכם, שנותנת להם כוחות כאלה עצומים. זה פשוט מדהים. זה פשוט, פשוט מדהים הרב. זה, אני אגיד לרב למה, מכיוון שאתה אומר לעצמך, מה, מה המצב הנורמלי? בסדר? מי שהוא זה שעובד קשה, אתה יודע, צריך לקבל דרבון מהבוס שלו, מהשותף שלו, מהבן זוג שלו, מהממונה עליו, אתה יודע, יאללה, תמשיך, עוד מעט אתה גומר, נכון? כמו שאנחנו מנסים לעודד את הילדים שלנו, לעודד את העובדים שלנו, נכון? לעודד את הנוער. פה אתה רואה שדווקא אלה שעובדים קשה, אתה רואה במוצמות מטורפות. אתה רואה אנשים נפצעים הרב, נפצעים, בסדר? דרגות, לא שריטה בלחי. נפצעים, נפצעים. יוצאים הביתה, לפני שנגמרים הגימלים, כבר חוזרים תוך עזה. אתה אומר, מה זה הדבר הזה? כן, הייתי השבוע בשכונת הארגזים, בבית חולים שיבא. בית החולים. בית החולים. פגשתי עם כמה חיילים שזה קטוע יד, זה קטוע רגל, כל אחד במקומו. איזה כוחות, איזה אנרגיות, איזה שמחה. הם מתאים להיכנס חזרה פנימה. כן, אתה חושב שהם צוחקים, הם ממש לא צוחקים. הם ממש לא, הם מדברים, כל רגע שהם שם, מה שכואב להם שהם לא מחיים האחים שלהם. אני חושב שהם פשוט מבינים, אתה יודע, אנחנו חיים, וחיים ממשיכים.
יש פקקים, ויש תור במקולת, ויש תור בסופר, והחיים ממשיכים. וכולנו תפילה, וכולנו, אתה יודע, כל היום המחשבות על, על מה שקורה ב- לחיילים שלנו, גם בצפון, גם בדרום, גם באיוש. אבל הם רואים את הסכנה לקיום מדינת ישראל מול עיניהם. הם רואים מה האויבים שלנו עשו ועושים, איך הם מחריפי נפש, איך הם מוכנים לעשות כל דבר כדי רק להרוג יהודי, זה המטרה שלהם בחיים, רק להרוג יהודים. אתה מבין, תקשיב, אם אנחנו לא נחסל אותם, אז לעולם לא נוכל לחיות פה ולתת לילדים שלנו, לרוץ בקיבוצים ליד עזה, או בתל אביב או בירושלים. והם רואים את זה מול העיניים שלהם. וזה הרבה יותר. אין תמריץ גדול מזה. באמת זה הרבה יותר מזה. הרי המחשבה של הטרור היא להסליט את הטרור הזה בעולם. זה החלום שלהם. אז מה הם רוצים? הם רוצים להפוך את אבן השתייה, תשתית העולם. אני מסכים, אבל השאלה אם השריונר או הנחלאוי בעזה אומר לעצמו, תקשיב, אני עכשיו צריך להגן על אירופה, ולכן אני נלחם פה. זה נכון שזה מה שהוא עושה. אני מסכים לגמרי, הרב. זה המשתת. הם חוזרים על זה כל הזמן. זה מלחמת האור בחושך. זה המשפט שהם אומרים לעצמם כל הזמן. אנחנו מרגישים שאנחנו מלחמים את מלחמת האור בחושך. וואה. זה נכון. שומעים את המשפט הזה כל הזמן. כל הזמן. יש פה חושך שעות. סליחה שאנחנו מזכירים, אבל יש את היטלר. זה לא הרבה שנים. ממש שלום וזכרו. ממש שלום וזכרו. כן? זה לא הרבה מאוד שנים. היטלר זה 75, 80 שנה. נכון? שהוא אומר, התפקיד שלי להחזיר לעולם, לעקור מן העולם את הרחמנות של היהודים, את החסד, ואת האהבה. כל המשגים האלה זה משגים שהיהודים ברשעותם... שלא יהיו אור לגויים. החדירו ברשעותם את המשגים האלה לתרבות העולם, וקלקלו אותה. ודרדרו אותה אחורה. צריך להחזיר לעולם את האכזריות, להחזיר לעולם את ה... את, את, את חיית הטרף, להפוך אותנו לחזרות, להחזיר אותנו לבריאותנו, להיות חיית טרפות. זה האידיאולוגיה המטורפת של הנאצים. זה מה שהיה עד לפני 200 שנה, רב. כן, כן, כן. וברוך השם, ברוך השם, במלחמת העולם השנייה, הם חטפו, קרטו שם את, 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 את הזרוע הראשית של החיית הטרפת הזאת. אבל היא חזרה בצמחה. היא צמחה בדאייש, היא צמחת בטרור האסלאמי, היא צמחת ב... וכל חייל יהודי שהולך היום להילחם, הוא מלחמה, הוא מקיים מלחמה להשם בעמלק מדור דור. המשפט הזה שמדובר בנאצים, זה משפט שהוא כל המון ככל שדי. זה מלחמה להשם בעמלק, זה המלחמה שלנו פה. ומה נגיד על החיילים האמריקאים שנמצאים על משחטות בים האדום ויורים בחוטים, הם חלק מהמלחמה הזאת? ודאי, בחלוטין. ודאי. אז זה אור מול חושך, זה לא רק עם ישראל נגד החושך. העולם, בעולם, יש בעולם הרבה כוחות של אור. יש בעולם לצערנו גם כוח של חושך. וכוחות האור בעולם מתגברים על כוחות החושך בעולם. זהו, ברור, יש הרבה כוחות של אור. ואני רוצה לומר לך, גם לפעמים שבתוך אדם אחד תערובת של אור וחושך. זה גם יכול להיות. זה לא דבר מופקע. יש אדם אחד, יש בתוכו כוח. יש לו פעם, האור מתגבר את פעם, אתה יודע כמה אנשים יש. יש אדם שאין לו את זה? חוץ מערב. כתוב שהיו כאלה שהיו נקיים לגמרי, לא? אני חושב שכל אחד יש לו את המלחמה הפנימית הזאת, נכון? גם אלה שהגיעו למצב של טהרה פנימית גמורה, זה לא בא להם באוטומט. זה עבודה קשה. עבדו על זה קשה, בדיוק, עבדו על זה קשה. זה בחירה. זה בחירה, ובסוף הגיעו לשם. זה
להתאמן על זה, כמו שאנחנו נשמע עוד מעט. כן. ממש ככה. הרב, אנחנו רוצים להזמין הערב את הדס לוינשטיין, שתצטרף אלינו לשידור פה. כן, הדס היא אלמנתו של אלישה, שלוחם שריון, שלצערנו, עם ישראל איבד. אנחנו רוצים להגיד לך ערב טוב, הדס. מה שלומך? שלום, ערב טוב, ברוך השם. ברוך השם, א', בשם כל עם ישראל, אנחנו רוצים לתת לך חיבוק גדול, ולהודות לך גם על החוזקה שלך, וגם על זה שנתת גיבוי לכזה צדיק, שלחם את מלחמת האור, ועל זה שאת מגדלת שישה ילדים מקסימים שימשיכו את האור הזה. תודה רבה. בבקשה, רב. אני רוצה לומר משהו בזהירות, כי אני לא יודע איך לומר את זה, אבל היו פעמים שישבנו ודיברנו עם משפחות כמו של הדף, משפחות שאיבדו את יקיריהם, ואתה רוצה לומר להם, לא, אני שותף איתכם באבלכם ובצערכם, אתה רוצה לומר, אתם יכולים להיות גאים. זה קשה לומר משפט כזה, כי זה נשמע כאילו אתה לא באדם נמצא באבלו ואתה אומר לו אתה תהיה גאה, אדם נמצא בצערו ואתה אומר לו תשמע, זה עם כלבי יקום וכארי התנסה, ואדם נמצא ביושב שירה ואתה אומר לו זה גאולה, זה נשמע קצת מופרך. אבל לא פעם כשישבתי הייתי בהוויות ובשבעה, אמרתי, זה לא יאמר, אתה פשוט רואה פה ראש למשיח. אז אני מקווה ש... לא יודע, אני מקווה שאני אומר את המילים הנכונות ולא... לא חתן בבית אבלים, אבל זו התחושה, התחושה של... לא שזה פעם אחת קרה, אלא זה בכל הפעמים שהייתי בהלוויות בשלושה חודשים האחרונים, או שהייתי בניחומים בשלושה חודשים האחרונים, אתה ממש מרגיש שהחיילים האלה זה אורו של דוד המלך. הייתי השבוע בבית החולים עם הפצועים, אתה ממש מרגיש שהאנשים האלה הם, זה לא שהם מביאים את המשיח, הם מאירים את האור של המשיח. ממש לוקחים אותנו קדימה. מביאים את האור הזה, זה אור שמגיע לעולם. האמת זה כתוב מפורש. זה כתוב מפורש באורחיים הקדוש, וזה אני הולך עם זה כל הזמן. אני סיפר לי אחיה, שמישהו שאלה, תגיד לי, מה הרב אומר בימים האלה? הוא לא אומר משפט אחד. אורחיים הקדוש. אורחיים הקדוש אומר שהמסירות נפש של תמר ביהודה, שתמר, המסירות נפש של תמר עוררה את המסירות נפש של יהודה, והמסירות נפש הזאת הביאו את נשמת דוד המלך לעולם, שזה נשמה הכי עליונה שיש. זה מגיע דרך פרץ וזה, אחר כך מגיע דרך רות, אחר כך מגיע דרך נעמי ודוד המלך בעצמו. זאת המסירות שהיא מביאה לעולם את האור הגדול והעצום הזה של זה. לא שזה הם עשו מעשה אחד וקיבלו מעשה שכר אחר, אלא זה אז דיברנו הרבה, בוא נשמע את תמר מה היא אומרת. הדס, הדס, אמרנו תמר. הרב נכנס כל כך לפרשייה של יהודה ותמר. כן, בבקשה הדס. אני קודם כל אני מאוד מתחברת למה שהרב אמר, ואני באמת חושבת שבתחושה שלי כאילו אני חיה את הסרט של החיים שלי, ופתאום יש איזה זרקור שמאיר את המשפחה שלנו. אבל אנחנו לא רק, אלישה לא מת גיבור, אלישה חי גיבור. אלישה התגבר כארי כל יום. אני אולי אספר קצת על בעלי. נשמח, בסדר? נשמח מאוד.
בעלי היה יהודי, תלמיד חכם ממש, שכל כל דבר אצלו הוא נמדד בעיניים של הלכה, בעיניים של תורה, כל דבר ממש. והוא היה מתעורר 4 פעמים בשבוע, הוא היה קם כדי לרוץ לפני ותיקים, כי היה לו מאוד מאוד חשוב לעשות פעילות גופנית ולהיות חזק. אז הוא היה קם ממש מוקדם, הוא היה רץ, הוא היה חוזר הביתה, מתקלח, הולך לוותיקים, נוסע לעבודה. בעלי היה תלמיד חכם הייטקיסט, מתכנת ג'אווה, עבד 9 שעות ביום, בחברה שהוא היה רוב הזמן הדתי היחיד, ולפעמים היו איתו עוד בודדים, אבל בחברת הייטק, מהממת ביוקנעם. הוא היה חוזר הביתה אחרי הצהריים, יש לנו 6 ילדים, כל מה שזה אומר. ובערבים, אז כל יום היה משהו אחר. או שהוא היה מלמד נערי בר מצווה במסגרת צוהר, גם בארץ וגם בחול, בעלי עשה עלייה מארצות הברית, אז הוא היה מלמד בזום גם נערי בר מצווה מארצות הברית, שלמדו בזום, ואז היו מגיעים לפה רק לעשות את האירוע עצמו. הייתה לו חברותה בבית מדרש קהילתי פה בקהילה שלנו בחריש. הוא גם היה אחראי על הלוז של בית כנסת, היה לו כל מיני תפקידים שקשורים לבית הכנסת, לפעמים היה מלמד בכולל יום שישי או כל מיני דברים כאלה. הוא למד רמב"ם יומי. זה ממש התמונה האחרונה שצילמו את בעלי בעזה, ממש שעות ספורות לפני שהוא נהרג. ובעלי יושב על ספה בעזה עם רגליים פשוטות קדימה, משום שהוא היה תותחן, ובכיסא תותחן זה, אתה כל הזמן יושב עם רגליים מקופלות, אז הרגליים שלו פשוטות קדימה, ולומד רמב"ם יומי. ושקיבלנו את התמונה הזאת, אז חמותי אמרה, היא אמרה, אני לא מאמינה, אני לא מאמינה. אמרתי לה, למה את לא מאמינה? זה ממש הגיוני. ואז היא אמרה, לא, זה שאני שלומד רמב"ם זה ברור, אבל אני אמרתי לו שכשיש לו אפשרות להוריד נעליים, שיוריד נעליים, ואני רואה בתמונה שהוא אפילו לא הוריד נעליים, הוא ישר רץ לרמב"ם. זה מאוד מאוד מאפיין את בעלי, מאוד מאוד מאפיין אותו. ואני יכולה לדבר עוד על בעלי, ממש אני הרצתי את בעלי כל הזמן. אני הרצתי את בעלי עוד לפני שהתחתנו ועד הרגע האחרון ועד בכלל. אני ידעתי שיש לי זכות מאוד גדולה להיות נשואה לו, ולא גיליתי עליו שום דבר אחרי מותו, לא גיליתי שום דבר. ואני אגיד לכם יותר מזה, שברוך השם חברי הטנק שלו, ברוך השם, כולם בחיים. אולי אני אגיד את השמות שלהם לרפואה, אם מישהו יכול להתפלל. כל אחד שם יש לו את העניינים שלו. אז יש לנו את תום בן יעל, שהוא מפקד הטנק שלנו, ויש לנו את שחר ישראל בן רונית, שהוא הטען היקר, והנהג שהוא עמרי בן עדינה, שהשם ישלח להם רפואת גוף ורפואת נפש. הם כולם צעירים, בעלי היה הזקן של הטנק. והייתה להם איזו שיחה כזאת בימים האחרונים, אני לא יודעת בדיוק מתי, אבל הייתה להם שיחה על מכתבי פרידה. האם השארת מכתבי פרידה? ובעלי אמר שאין לו מה להיפרד. הוא דאג לזה שכל החיים שלו, מי שסביבו ידע מה הוא מרגיש. וזה ממש ככה. אני לא מרגישה שום צורך למכתב פרידה. החיים שלנו היו כאלה. מה שאת אומרת, אני נזכר בכמה וכמה פעמים שהייתי אני אומר הלוויות, אולי זו לא המילה הנכונה, אבל הייתי באירועים כאלה. אתה שומע את ההספד, אתה שומע מה האדם עשה חייו הקצרים. כן, ואתה אומר, רגע, זה בדיוק מה שהוא עושה כל החיים. וכל החיים הוא חי במסירות נפש. כל החיים הוא חי בשמחה עם השם יתברך. כל החיים הוא היה במקום המדהים הזה. זה לא איזשהו אירוע חד פעמי. זה ככה היו החיים שלו. אני יכולה לתקן את הרב? מחילה. בוודאי. בעלי לא נולד... אני אתן את המשל קודם של הגוף הפיזי ואחרי זה נעבור לגוף הרוחני, אבל בעלי לא נולד
מסוגל לרוץ ולרכב על אופניים. בעלי פשוט מגיל מאוד צעיר החליט שזה חשוב לו, והוא יתאמן 4 פעמים בשבוע. זאת אומרת, זה לא שהקדוש ברוך הוא כאילו נתן לו איזה מתנה כזאת, הוא יתאמן על זה, הוא ישב, הוא למד, הוא היה משקיע, הוא לא ישן בשבת בצהריים כדי ללמוד תורה. כך שיש פה אלמנט מאוד מאוד משמעותי בעיניי עבורי של עבודה קשה. ברור שזה מתנה, ברור שזאת מתנה, כל מה ש... כן, מי הקדימני והשלם, ברור שזה שזכינו לעבוד את השם זה גם מתנה מהשם, הכל מתנה. אבל בעלי עבד מאוד מאוד קשה בחיים על זה, על הנקודות האלה. אבל מה שאת אומרת, שאדם כל החיים שלו עבד להגיע למדרגות הרוחניות בשלמות גוף ונפש, שזה דבר מאוד חשוב להדגיש אותו, שזה דבר של גאולה. הרב כותב על זה הרבה, ודאי למדת אצל הרב דרוקמן, אז בטח את שמעת זה הרבה פעמים, על השלמות של התשובה הגופנית עם התשובה הרוחנית, שזה כל החיים. וזה גם, זה גם המסירות נפש. אדם מוסר את גופו, אבל באמת זה מסירות נפש. הנפש זה גבורה רוחנית שמתבטאת בגבורה פיזית, זה חיבור אחד. נכון. וזה באמת מי שמתבונן. אני אספר, אני למדתי, זכית ללמוד את הרב דרוקמן שלמדתי במרכז, ואת כל השיעורים שהוא לימד אני זוכר זה עד היום. היה לי פנקס כזה קטן צהוב ששמרתי אותו כל השנים ארוכות. כשנהייתי רב, אז הייתי לוקח, פותח את הפנקס, לא קורא את המילים, מתחבר לשיעור של הרב שלמד במרכז ואומר אותו, אומר את זה. אנשים אז לא הכירו את הרב רוקמן. זה מה שבונה בית המקדש, החיבור הזה. החיבור הזה בתוכנו, בלבבים משכן אבנה, שאדם בונה זה בתוך תוכו פנימה, אז בסוף זה נבנה הבית בחוץ. ומה שאת מתארת, את מתארת את המציאות הזאת, שהכוחות האלה נבנים בתוכנו פנימה. כן, אני מאמינה קודם כל, גם הרמב״ם אומר שהבחירה החופשית היא אחד הדברים שמבדילים את האדם מהבהמה. ולפחות איך שאנחנו חיים בבית שלנו, אנחנו באמת מאוד מאוד משתדלים להתאמן. יש פסוק בתהילים, לולא האמנתי לראות בטוב השם בארץ חיים. לולא האמנתי. לפעמים אפשר לחשוב שאמונה זה... או שאני מאמין או שאני לא מאמין. או שיש לך את זה או שאין לך את זה. כן, זה, כן, ממש. היא מאמינה, אני לא, היא חזקה, אני לא, אבל אני אומרת הרבה שנים לתלמידות שלי, אל תגידו לולא האמנתי, תגידו לולא התאמנתי. לולא התאמנתי לראות בטוב השם בארץ חיים, כי המציאות הנראית לעין היא מאוד, היא באמת מורכבת, היא באמת קשה, בוא נגיד ככה, קשה לפתוח חדשות ולראות בטוב השם. זה מאתגר. אבל אם אדם מתאמן לראות בטוב השם, לאורך החיים שלו, אז כל מה שקורה לו, חובת הלבבות אומר שהבוטח האמיתי, אין לו נפקמינה במצבו. שאתה, יש לך משקפיים כאלה, שעבדת עליהם והתאמנת, ממש כמו בריצה, ממש כמו בכל פעילות גופנית. זה נבנה עם הזמן. וזה איכות חיים. הרבה אנשים מחפשים איכות חיים. איכות חיים לא מתבטאת לא בבית הגדול שיש לך, זה כיף, הלוואי שהיה לי בית גדול, ולא באוטו המפנק שיש לך. איכות חיים נמדדת ביכולת שלך לראות בטוב השם בארץ חיים. ובעיניי זה פיקוח נפש. תשאלו אותי מה הכי חשוב לעשות עכשיו, לא עוגות שמרים, לא ללכת לעשות על האש לחיילים, לא, פשוט להאמין, להתאמן ולהאמין בטוב השם בארץ חיים. וואו, דרישה גדולה מכולנו. כן,
אבל היא כל כך נכונה. אבל זה אמיתי לגמרי. זאת אומרת, זה לא שאנחנו משקרים ואומרים, המציאות היא על הפנים, אבל אנחנו נראה בטור השם בארץ חיים. אלא זה הגאולה. אני רוצה אולי לומר משהו מהפרשה, אז כתוב בפרשה של השבוע, שהגלות מתחילה מזה שנסתמו עיניהם וליבם של ישראל. פשוט ויחי, נכון? ממה נסתמים עיניהם וליבם של ישראל? מה-17 שנים טובות שיעקב נמצא במצרים, כן? אחרי שיש לו 130 שנה מעט ורעים, יש לו 17 שנים של טוב. הטוב הזה של מצרים, הפינוק הזה של הבן שלו הוא משנה למלך, וישרו וירבו מאוד מישראל, פתאום סותם את ליבם את עיניהם. ואפילו יעקב, שהוא בא לברך את ישראל, אז הוא מברך אותם משם אלוקים ולא בשם הוויה. והאביזר כותב שזה הגלות, שהלב ועיניים נסתרים, רק כשהם משתחררים מהסתימת עיניים הזאת, אז הם נגלים. זו אותו סיבה של שהוא רוצה לגלות להם את הקץ ו... בדיוק, בדיוק, ממש זה, ממש זה. היה שם מביא את שניהם בפסוק הראשון של הפרשה. לכן פרשה זו סתומה. שגם זה נסתם וגם זה נסתם. ובאמת אדם צריך הגאולה, זה פתיחת העיניים. והאר עיני בתורתך, נגילה ונשמחה בישועתך, וזה כל הדור שלנו. כל המלחמה הזאת מאיפה היא מגיעה. לא שהנתונים לא היו. הכל היה מול העיניים, והעיניים היו סבורות. זאת המלחמה. אם ראש הממשלה מבקש שם למלחמה, אז בעיניי זה השם של המלחמה. פוקח עברים. פוקח עברים. ממש. זה אפילו לא פוקח. זה יותר מלפקוח את העיניים. זה כמו שישעיה אומר, עברים ועיניים יש. חרשים באוזניים למה. הכל יש, ומשום האדם לא פוקח את עיניו. ואנחנו באמת, הרבה דברים נשכחים עינינו במלחמה הזאת. וזה מה שאנחנו צריכים להתאמן עליו, להתאמן על פקיחת העיניים. כמו שהדס אומרת, התעמלות. אדם צריך כל יום לעבוד על פתיחת העיניים. כדי לראות מטוב השם. גם פיזי וגם רוחני. כן, כדי לראות מטוב השם. אני צודק, הדס. כן, זה מה שאני חושבת. זה לא אירוע הירואי חד פעמי. בעלי היה די חנון, הייתי קיסט עם משקפיים, לא איזה, לא מאיר הר ציון, ולא, לא יודעת. הוא היה אדם שעבד כל החיים והתקדם. בין החיים שלו קצת, אני מבין של איפה, בארץ, בחוץ לארץ. בעלי נולד בניו יורק, אחר כך הם עברו לניו ג'רזי, להיילנד פארק. המשפחה שלו מאוד מאוד ציונית, חמותי, לא הסכימה לקבל הצעות שידוכים מבחורים שלא אומרים בפה מלא שהם עולים לארץ. אפילו לא הסכימה לשמוע. ובאמת זכו ועלו לארץ, הקימו פה משפחה מתוקה מאוד בבית שמש, והוא למד בבית שמש, אחר כך בישיבה תיכונית שלבים, בישיבת ירוחם 8 שנים, הישיבה המתוקה שלנו שסופגת הרבה במלחמה הזאת. ואחרי 8 שנים בירוחם התחתנו, ואז הוא עבר לכולל של הרב דימנטמן ברחובות, לימודי דיינות לשנתיים, התחיל מבחני דיינות, והרגיש שאולי יש עוד תחומים שהוא רוצה לגאול, אין לי מילה יותר, כן. עוד תחומים בחיים שהוא רוצה לגאול, לא רק בתוך בית המדרש. בעלי עבד 4 שנים עם שפע, הוא תרגם את הגמרא שטיינזלץ לאנגלית, ואז הוא בעצם התחיל ללמוד מחשבים, למד ג'אווה, וב7 השנים האחרונות הוא היה הייטקיסט במשרה מלאה, ותלמיד חכם במשרה מלאה. וואו. תספר לנו קצת על עצמך, מאיפה את מגיעה?
אני גדלתי במשפחה לא דתית, אבל לא דתית זה מאדון, לא חילונים לייט, משפחה חילונית למהדרין ממש. מזוזה בבית היה? הקיבוץ המאוחד, סליחה? מזוזות בבית היו? לא, לא מזוזות, לא שבת, לא כשרות, אבא שלי לא עלה לתורה, לא מניח תפילין, זאת אומרת, חילונים רציניים, לא, לא חילונים, חילונים רציניים מאוד. לא חילוני לייט. כן. וגדלתי, הייתה לי ילדות נפלאה, הייתה לי ילדות נפלאה, ערכית, ההורים שלי מכניסים את כולם בכיס הקטן ואהבת לרעך כמוך. יש לנו בית מלא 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 חסד. הסיפור הכי, כאילו שהוא הכי הכי פלאי, אבל יש לי אלפי סיפורים, אבל הסיפור הכי פלאי זה שאימא שלי קנתה בגדים לחתונה של אחותי, אבל נתנה אותם למישהי ש, שלא היה לה מה ללבוש לאירוע של, ה, של הבן שלה. זה כאילו ממש אימא שלי במשפט אחד. אבל שני ההורים שלי הם אנשי חסד מדהימים ממש. סיפורה בעל שם טוב כאלה. ההורים שלי הם, הם באמת, הם באמת אנשים, אנשי חסד ממש, כפשוטו. ממש. אמא שלי, אני לא, לא יודעת אם יש 100 מטר בחיים שלה שהיא הלכה לא בשביל מצווה. ממש ככה. ואבא שלי גם. וגדלתי, גדלתי, התגייסתי, הייתי בצבא, הייתי אפילו כמה שנים בצבא, ובאיזשהו תהליך בעצם זה היה סביב הגירוש מגוש קטיף, פתאום, כמו שהרב אמר, שכל הנתונים נמצאים, כל הנתונים נמצאים, רק צריך לפקוח עיניים. אז הקדוש ברוך הוא באמת ברחמה, וסביב הגירוש מגוש קטיף פקח את עיניי לראות שאולי אני בצד הלא נכון של ההיסטוריה, והחלטתי לעבור צד. זה היה תהליך מאוד מאוד ארוך, זה היה תהליך של שנים. אני לא ראיתי את אליהו הנביא, ולא קפצתי בנג'י, ואין לי קעקועים, ובחיים לא הייתי באודו, וממש לא הסגנון הזה. אבל הקדוש ברוך הוא ממש אסף אותי אליו לאט לאט, וחסדי שמיים התגלגלתי באמת למדרשה של הרב עוזי וברויה ביננפלד, ומשם לרב דרוקמן, וזה שינה את חיי לחלוטין. אז אנחנו שלושה תלמידים של הרב דרוקמן שיושבים פה. סליחה? אנחנו שלושה תלמידים של הרב דרוקמן שמדברים פה. כן, הרב דרוקמן, אגב, הרב נפטר בבית בטבת, בנר שמיני. בעלי נהרג בראש חודש טבת, בנר שביעי. ממש סמוך לנו. ממש באותו ערב הייתי אמורה להנחות איזשהו כנס מאוד מאוד גדול לשנה לזכר הרב דרוקמן, שמי שעזר לי להרים את זה זה איגוד רבני קהילות, שזה בנשיאות הרב שמואל, ככה שהכל פה מלופף ובאיזה כיוון שלא תסתכל הכל מלופף. וואו. אבל במקום להנחות את הכנס אני הנחיתי כנס אחר את הלוויה של אלישע הצדיק, שהיה לי מאוד מאוד חשוב שאנשים יבינו איזו לוויה זו, ולי זה היה מאוד מאוד חשוב שלא יהיה, זאת אומרת, בוודאי שיש צער וכאב, הכאב הוא מאוד מאוד גדול, הכאב הוא אינסופי. אני חייבת להגיד בכנות, אתמול היה יום הנישואין שלנו. וואו. הכאב הוא הפרטי, הוא אינסופי, אבל למדתי, זכיתי שהרב דרוקמן יישב סנדק בברית של הבן שלי עמיחי ישראל, והרב אמר שם דברים מאוד יפים. אם יש לי דקה אז אני אגיד בקצרה ממש מה הרב אמר. בטח. בברית של עמיחי ישראל הרב אמר שבברית מברכים שלוש ברכות, נכון? גם על המילה, וגם להכניסו בבריתו של אברהם אבינו, וגם שהחיינו בארץ. בחוץ לארץ לא אומרים שהחיינו, רק בארץ. בחוץ לארץ לא אומרים שהחיינו, אבל בארץ ישראל אומרים שהחיינו. והרב זועק בקולו הצרוד והטוב, בארץ ישראל לא כואב? מה? לא כואב לתינוק בארץ ישראל? הרי למה לא להגיד שהחיינו? התנצר התינוק, אפשר להגיד שהחיינו, התינוק מצטער. והרב צועק, צועק,
לא כואב בארץ ישראל? בטח שכואב, בטח שכואב, אבל הכאב לא מטשטש את ההודעה על הנס הגדול שזכינו לו. הכאב הוא עצום. במלחמת העצמאות, אחוז שלם מהאוכלוסייה נהרג. הכאב הוא עצום, אבל הכאב לא יטשטש את ההודעה, והכאב לא יטשטש את השמחה, והכאב לא יטשטש את החיים, כי אחרת הם באמת ניצחו. הם באמת ניצחו. אני תליתי פה שלט מיד בסוף השיבה, תליתי שלט על הדלת. כאן גרים אלמנה ושישה יתומים, אבל לא מסכנים. וכל מי שנכנס לפה הביתה ומתחיל לדבר איתי בטון של אלמנות, או מתחיל לדבר על הילדים שלי כאילו שהם מסכנים, אני מעיפה אותו מפה. פה יהיה רק סקיפות קומה. ראינו את הפוסט שאלת, אני חושב שאתמול, שאת ממשיכה ללכת לפילאטיס. נכון. את רוצה לספר לנו על זה ולמה היה חשוב לך להעלות את זה? קודם כל אני מרגישה שאנחנו, אני מתכוונת, אנחנו, אנש, הציבור שחי ככה, הציבור שזאת השפה שלו, יש לו אחריות עצומה, עצומה. אנשים מחפשים לאחז, לאחז בחוסן, וזה נותן אומץ. כשעומדת אלמנה, אני לא המצאתי את זה. אני, לצערי, היו לי מנטוריות מצוינות. אני אומרת לצערי, כי זה באמת מצער, שחגית ריין, האישה הגדולה, הגיבורה, שיש לי בן שקרוי על שם הבן שלה, יש לי בנייה שקרוי על שם הבנייה שלה, שחגית ריין, הגיבורה, עומדת ואומרת, אני לא אמא שקולה, אני אמא שיכולה, היא נותנת אומץ. וכשעומדת מרים פרץ ואומרת אני בוחרת בחיים, ומאיה אוחנה מורנו, ובוודאי אם אני אחשוב עוד אז אני אחשוב על עוד שמות, אולי חבל שאמרתי שמות, אבל יש לנו מנטורים להתמודדות עם אבל, והמנטור, המנטור הגדול זה דוד המלך. אם קודם הרב אמר על אורו של משיח ועל דוד המלך, כשהבן שלו נהרג, הוא קם, וזה הזכות והחובה שלנו לרומם את העם. ארוחה להשיבו. ממש. מדהים. וזה נותן אומץ. אתם מדברים ככה, אני מדברת ככה, פתאום השכנה מדברת ככה, פתאום אחותי מדברת ככה. אנשים סביבי, לאט לאט אני ראיתי בשיבה, בהתחלה הסגנון היה מסוים, ואני ראיתי שכשאני דוחפת קדימה אנשים, זה פתאום נותן, איש את ראו יחזור, ממש, פתאום זה נותן אומץ לאנשים להגיד, רגע, כן, יש פה חיים, כן, אני היום הולך לשבת עם הילדים שלי בארוחת ערב, ולדבר איתם, ולשמוח איתם, ואני יוצא לטיול, ואני, כן, ממש ככה. ממש יש ביטוי מאוד שגור בחברה הישראלית, שמדינת ישראל, או מרכינים ראש לזכר הנופלים. מרכינים ראש. אני מבקשת שאף אחד לא ירכין ראש לזכר בעלי. תרימו את הראש לזכר בעלי. זה מה שאני מבקשת. תחיו לעילוי נשמת בעלי. תחיו. מדהים. כל כך נכון. כל כך מרומם. כל כך אמיתי. כל כך אמיתי. הרב, למה אנחנו בדרך טבע? ישר באים, כמו שהדס אומרת, עם ראש מורכן, שאתה נכנס לבית אבל, שאתה נכנס, למה? אני ממש, מה שאני ממש מספרת, אתה לבר ובטח סוחר, יותר טוב, שכשישבנו שבעה על הרב אליהו, על אבא, כן. אז זה היה, הרגשנו אותו דבר. הרגשנו אור גדול, ממש, הרגשנו את האור שלו. והבעל של בדודה שלי, אברהם בן משה, היה ביישור שלו, בבית רימון, והיה עצוב. אשתו אומרת לו, אתה רוצה להתעודד? לך, תשב ליד אלה שיושבים שבעה, אתה תקבל כוח. הוא מספר, עזבתי את בית רימון, הגעתי לבית, אני רואה בית מלא אור, מלא גאולה.
גם רגע, מה זה? אתם משום שבעה? אתם בפורים, מה קורה פה? לא, ישבנו שבעה והרגשנו את האור הגדול והעצום. הרגשנו את, את, את הזכות עם הכאב, עם הבכי, זה לא קשור אחד לשני. ולפעמים מה נכנס מישהו עם פנים של תשעה באב, אמרנו, מה? בסוף, סליחה, תהיית בכתובת. לא פה. לא פה. לא פה. אני זוכר, כמו שאני שומע את זה היום, את הרב ציוד הזה, זכרונו לברכה, וממשיכו הרב רב חיים דרוקמן, מזכירים את, את הגמרא שאומרת, אני זוכר את זה, הגמרא אומרת שעכשיו מברכים ברוך בימי מת, ולעתיד לבוא נברך הטוב האמיתי. והגמרא אומרת, אבל זה לא היום, ביום ההוא יהיה שם אחד או שמו אחד. אני זוכר את הרב ציוד הזוכר שואל, אם זה לא היום, אז הגמרא מספרת לנו זה היום. והוא אומר, להלכה אתה לא מברך את הברכה, אבל תדע, תדע כבר היום מה נברך בימות המשיח. וזה זה המציאות. אנחנו בשבעה של אבא, אבא שלום, כך הרגשנו. שזה היחס הנכון והאמיתי. ככה, זה בדיוק מה שהיה לרבי עקיבא. רבי עקיבא היה בעבר הכי גדול על עם ישראל. ומה הם אומרים לו? כשהוא מסתכל שם על השואלים, מציב הקודש הקודשים. אומרים לו, גדולי התנאים, גדולי התנאים, אלה שכל המשניות וכל הגמרא וכל הקבלה וכל החסידות וכל היראת שמיים וכל אהבת השם אנחנו לומדים מהם, עקיבא נחמתנו. עקיבא נחמתנו. זאת אומרת, ההסתכלות שלך היא המנחם, היא הבונה. ולא לחינם חכמנו אמרו, כל התורה עליבא דרבי עקיבא. כל רבי שמעון, רבי מאיר, רבי יוסף, רבי נחמיה, כל המשניות, כל הזוהר, כל המדרשים, הכל עליבא דרבי עקיבא. לפי ההסתכלות הזאת, שאגב הוא למד אותה מאשתו. אתם יודעים, הוא אומר, שלי ושלכם, שלי. את המבט הזה, אתה יכול להסתכל בצורה הזאת. הוא למד ממנה, אם היא לא הייתה מסתכלת עליו בעיניים האלה, הוא לא רואה להשאר רועצון עד אחרית ימיו. זכות שהסתכלה עליו במבט הנכון הזה, אז היא יצרה אותו ככה. מה זאת אומרת יצרה? היא גילתה. גילתה לו את המקום שלו. הרב, אני חושב שאנחנו נמצאים במקום מאוד מיוחד מול המאזינים שלנו ברגע זה. וכל אחד שואל את עצמו, רגע, רגע, אז איפה אני נמצא? איפה אני נמצא? הרי זה שהדס ועוד שמות שהיא הזכירה, החליטו ויקום, כמו דוד המלך, לבוא ולהגיד, אוקיי, אני לא יכול להשיב את אלישה. אבל מה שאני יכולה לעשות, זה להמשיך לחיות את החיים כמו שהוא רוצה, וכמו שהרב דוקמן לימד אותנו, וכמו שהתורה אומרת לנו. אבל יש איזשהו מקום שאתה בוא, לא כל המשפחות הם כאלה. יש משפחות שאתה נכנס, והם נמצאים בדכדוך וראש למטה. איפה אנחנו כאנשים בסוף, זה חוצפה מצידנו לבוא ולהגיד להם, הנה תלמדי מרים פרץ, למה את יושבת עם ראש למטה? מי אני שאני אעיז להגיד דבר כזה? ואני חושב עצמי שהמאזינים שלנו רואים סביבם אנשים שצריך לרומם אותם, שצריך להכניס להם שמחה לחיים, רוממות לחיים. איך עושים את זה, הרב? הדס. אני פשוט חושבת שזה בוודאי לא משהו שאתה, זה לא, אתה לא יכול לנזוף. לא, חלילה לנזוף. שאלה מה אפשר לעשות. אני מאמינה בווירוסים. זה מה שאני מאמינה. אני ראיתי את הקורונה ששיגעה את כל העולם. אני מאמינה בווירוסים. אם אני אהיה ככה, זה ידביק. זאת אומרת, חיוך זה דבר מדבק. ואותה. והיא זאת שבסופו של דבר זה צריך לבוא, בוודאי אני מדברת עם הרבה אלמנות,
לא כולן נמצאות במקום שלי, וזה תוצאה של הרבה מאוד דברים, כן? יש, לא כולן נמצאות במקום שלי. אני יכולה רק להיות אני, ולהתפלל, ולהתפלל על עם ישראל, ואני באמת מאמינה ש, שככל שיהיו יותר אנשים כאלה, אז השיח ילך יותר לכיוון הזה. לא ממקום מאשים, חס ושלום, אני לא מאשימה אף אלמנה או אמא שקולה או אח שקול. אני ממש לא, אגב, לא רק בנושא השכול, אני גם לא נוזפת באנשים שבאופן כללי בחיים הם לא מצליחים לבחור את הבחירות שבעיניי הן נכונות. אני לא עושה את זה. אני פשוט משתדלת על עצמי. בסופו של דבר, כמו שהרב אמר בתחילת הדברים, יש כוחות של אור וחושך בעולם וגם באדם הפרטי, נכון? תנא דבי אליהו, שהעולם הוא אדם קטן והאדם הוא עולם קטן. אז אני לא יכולה לשנות החוצה, אני אחראית על עצמי, וזה מה שאני מאמינה. ככל שאני אהיה יותר מכוונת למקום הזה, זה ייתן אומץ לאנשים להרים ראש. ובאמת מי שזקוקה לחיבוק, לחיזוק, תמצאי סביבך את האנשים האלה. הם נמצאים. תמצאי סביבך את האנשים שמחזקים אותך. מדהים. את בעצם אומרת, זה כמו להתאמן. אף אחד לא יכול לחייב אותי לקום לפני ותיקים ולהתחיל לרוץ. ממש ככה. בסוף זה החלטה שלי. המאמן כושר שלי, עם כל הרצון הטוב שלו, הוא צריך אותי בשביל... אי אפשר, זה משהו שרק אדם אפשר לעזור לו, אבל הרצון הראשוני צריך להיות ממנו, בהחלט. הרב. כן. איך אנחנו מתחילים אימון? אני חושב שהשידור הזה זה לא רק לשמוע ולומר כל המעניין, אלא כל מיני שאמרת, אני צריך לומר לעצמו עכשיו, אנחנו בתוך תהליך. חיילים מגויסים, המשפחות מגויסות, הילדים מגויסים וגם אני מגויס. זאת אומרת, זה לא גיר של חלק כן וחלק בבתי קפה. לכולנו מגויסים, לראות בטוב השם. שזה עבודה גדולה, זה עבודה. צריך לומר רק שנייה במשפט אחד, שזה העבודה שמביאה גאולה. מזכרנו את הרב דוקמן קודם, ומזכיר את הרב מחבד, שהוא בשנתיים האחרונות לחייו, בוא נאמר בעשר השנים האחרונות לחייו, או בעשרים שנים האחרונות לחייו, הוא דיבר על גאולה. ובשנתיים האחרונות הוא דיבר שהגאולה תלויה בלפקוח את העיניים ולראות את הטוב. הוא הזכיר את הפסוק שכתוב בסוף כתבו, ולא נתן שם לכם לב לדעת ועיניים לראות ועיניים לשמוע עד היום הזה. זאת אומרת, אתם חיים בתוך גאולה ואתם לא רואים אותה. ולכן אתם תקועים מדבר 40 שנה. כי פתיחת העיניים היא זאת שמשחררת את אותך מהגלות. וכשהם פותחים את העיניים, את הלב, את האוזניים, אחרי 40 שנה, בתהליך של 40 שנה, אז הם יכולים להיכנס לארץ ישראל. וזה בדיוק מה שאנחנו נמצאים בתוך כל המלחמה הזאת. וישעיהו הנביא אומר מפורש, כמו שהוא אומר לו, כל השליחות שלך בעולם היא בדיוק בשביל זה, לפקוח עיניים עיוורות. זה מה שהוא אומר לו, זה התפקיד שלך. זהו, אני השם קראתיך בצדק לפקוח עיניים עברות, להוציא ממסגר אסיר מבית קרב של חושך. וואו, אני חושב שאנחנו מסיימים את השידור הזה עם המון המון עוצמות, אבל עם הכוונות מאוד מאוד ברורות. וכמו שהדס אמרה בהתחלה, זה לא רק עניין של שכול, זה עניין של אם אנחנו מתחברים חזרה למה שהרב שמואל אמר, מלחמת האור בחושך. וזה כל דבר. אם הזכרת את אמא שלך, שהיא נותנת את הסמלה שלה מהחתונה של הבן שלה למישהי אחרת לפני החתונה של הבן שלה,
אז אתה מבין שבאותו רגע היא ראתה שיש אפשרות לעשות חסד, להביא עוד אור לעולם, והיא עשתה את זה. ואני חושב שכולנו נתקלים באפשרויות של להביא עוד אור לעולם במקום חושך כל יום ויום. כל יום ויום. אני רק רוצה להגיד דבר אחרון. כן, הדס. אני לא נפרדת בלי ברכה. זה למדתי מיעקב אבינו ומהמלאך. אני לא נפרדת מכם בלי ברכה. ממש פרשה הזאת. אז יש אור החיים הקדוש כותב בשבוע פרשה. דבר מדהים. הוא אומר, למה יעקב אבינו מברך בשעת הצער? תוך, הוא אומר, הנה המחיר הולך למות, נכון? זה הרגע של פטירת יעקב, אנחנו יודעים שיעקב אבינו לא מת, אבל זה אומר שברגע שאדם, ברגעים האלה, אדם מקבל תוספת אור עצומה משמיים, הוא כותב, תוספת אור גדולה, ולכן הוא נמצא אותה לברכה. אז אנחנו נמצאים עכשיו בשבוע, בחודש, בחודשיים, שלושה חודשים של שעם ישראל קם בבוקר ואומר מה זה קורבן תמיד של היום, זה אור, אור גדול, אור חיים הקדוש, והיא רצון שיתקיים בנו השליחות של ישעיהו הנביא, נביא הגאולה, שקדוש ברוך הוא יפקח את עיני כולנו לראות בטוב השם, יפתח את הלב שלנו. במובן לציון גואל כתוב במילה פתיחת הלב 7 פעמים. לפתוח את העיניים, לפתוח את הלב, לפתוח את האוזניים, לראות בטוב השם. וכשאדם רואה בטוב השם, עצם הראייה הזאת היא מביאה לנו גאולה. אז שקדוש ברוך הוא יזכה אותך הדס, לפקוח עיניים, שכולם להיות נר לאחד, נר למאה, נר לאלף, שכולם ילמדו לשכוח את העיניים, להביא את האור של הצדיקים, של הרב דרוקמן, של כל הצדיקים, לעם ישראל כולו, שכל עם ישראל יהיה מחובר לאור הזה. ממילא כל העולם יתחבר לאור הזה. בתוך הכאב נגיע באמת לגאולה, גאולה גדולה, גאולה שלמה, גאולה במהרה. אמן ואמן. אמן, אמן. תודה רבה. כן, יהיה רצון שהווירוס החיובי שלך יהיה מאוד מאוד מדבק, לפחות כמו הקורונה. תודה רבה, להתראות. תודה רבה, הדס. הרב שמואל. כן, תודה רבה, אני אדבר איתך רבה, ויש את ה... יש לנו עוד 1.5 דקות לשידור, כן הרב. יש פסוק אומר, הוציא עם עיוור ועיניים יש, וחרשים ואוזניים למו. זה לא אנשים עיוורים פיזית, אלא עיוורים רוחנית. אבל מי עיוור כי אם עבדי? אנשים הדתיים, הצדיקים, הם העיוורים. וחרש כמלאכי יש לך, אבל גם הדתיים צריכים לפתוח את העיניים, גם כולנו צריכים לפתוח את העיניים. כולנו צריכים לפתוח את העיניים ולהגיד ריבונו של עולם, תודה לך שאתה גואל אותנו, תודה רבה שאתה מחזק אותנו. אנחנו נתגבר, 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 נהיה עם אחד, ובר השם ננצח. אין ספק, אין ספק. אנחנו ננצח וננצח בענק, בעזרת השם. אבל זה לא רק עם ישראל ינצח, זה גם כל אחד ואחד מהאנשים הפרטיים בעם ישראל צריך לנצח. כל אחד צריך לנצח ולקום בבוקר ולהגיד, אוקיי, היום אני עומד להביא עוד אור לעולם. היום אני עומד להביא עוד אור למשפחה שלי. היום אני עומד להביא עוד אור לשכנים שלי, לילדים שלי, להורים שלי, לכל דבר שאני נוגע בו, אני רוצה להביא עוד אור. אני טכנאי ברדיו גלי ישראל, אני אביא לפה אור. אני מוכר בסופר, אני אביא אור. אני איש הייטק, אני אביא אור. אני לוחם בצבא, אני אביא אור. לא משנה איפה אתה נמצא. זאת משימה, ומשימה גדולה שכולנו צריכים לקחת על עצמנו כדי שנזכה להביא אור. אור, אור, ולגרש את החושך. זה מתחיל בבתים שלנו, זה מתחיל ברחובות שלנו, בבתי ספר שלנו, בבתי מדרש שלנו, וזה מגיע לכל העולם. מורנו ורבנו, רב שמואל אליהו, רבה ראש לעיר צפת, שרקרח גדול על כל האור שהרב מבין העולם הזה.
שנזכה בעזרת השם להמשיך בדרך האור, להמשיך בדרך הרב דוקמן, הרב מרדכי אליהו, דרך התורה שהנחילו לנו, שנזכה בעזרת השם. עד כאן שידור אקטואליה יהודית לערב שבת פרשת ויחי תשפ"ד. תודה רבה מיכאל אנקרמן. כאן אבי ברמן מסיים אתכם את השידור, אבל לא לפני שנזכיר לכם שמחר, כמו כל יום שישי, כאן ברדיו גלי ישראל, תוכנית חיים כהלכה עם מורנו ורבנו הרב שמואל אליהו רבר של העיר צפת, בשאלות ותשובות עם מורנו ורבנו. ניפגש אז ביום שישי בשעה 12 כאן ברדיו גלי ישראל. עד אז, בשורות טובות וגאולה שלמה לעם ישראל. שבת שלום.